Zwicky. Ryan קויח הנפס לזכותה של אשדוד. 12 דקות מהפתיחה, צירופים, מהלכי כדור מושלמים. זוויקי המבשל, דמיטר מגרייב הכובש. אשדוד מסירה לאנג'ובו, יכול להיכנס לתור הרחבה, זה בדיוק מה שהוא עושה. עכשיו גם הצ'יפ, והנה השני של קריית שמונה. בין כל ההגנה של הפועל חיפה, וויליאם אנג'ובו מזהה את קהל היוצא, נותן לו ברגל שמאל. זה 2-0. עכשיו הפועל תל אביב, כבר מתפרצת, עם טובו תמוז, מול פריצ'ביץ', שכטר שם, וזהבי שם. הנה בא הכדור של תמוז, זהבי, עובר את שטראובר, וזה נפתי! איזה פתיחה מהמנת של האדומים! ערן זהבי, כבר במכה השלישית, קובע בדרבי, אדום אחד, צהוב אפס. וזה 2-2, מלהיב, משכנע, משגע, שער נפלא של דוד רביבו, והכל חזר להתחלה עם 2-2. עומר דמרי פותח באמצע, הכדור יגיע לדמרי, גם עומר גולן נמצא ברחבה, הנה ההגבה, מבחוץ, הביטה, זה 3-0, זהו מיכאל סנטס, יופי של שער של מכבי פתח תקווה. עומר דמרי לא מוותר על הכדור הזה, רואה את רצפתיה מאחור, הנה הגבה ומאה אוויר סמבט לרשת של מיליאם הממור.